חודש שבעזרת השם נשמע בו בשורות טובות. יהיה לכל אחד את הגאולה האישית והפרטית שלו בעזרת השם. אמן. טוב. חברים, אני רוצה שנדבר היום בעזרת השם כהרגלנו דברים הקשורים לכשרות. היום נדבר על דגים בכשרות רגילה. האם אני, כשאני הולך לקנות דגים, אני צריך שהדגים יהיו, למה אני מדבר על דגים? כי משנכנס אדר, אדר זה סימן של דגים. ומרבים בשמחה, תודה רבה, יעבדו חמים. השאלה, הזכרת העלאת מחירים, אני רוצה להתייחס לזה חצי דקה משהו. אני לא מבין, אני גם שומע בערוצי קודש, בערוצים של החרדים, כן, ופלוני ואלמוני ושר האוצר וראש הממשלה, חברים, זה כפירה לדבר ככה. הגמרא אומרת לפני שהמשיח יגיע, היוקר יאמיר. אתה רוצה משיח או לא רוצה משיח? מה שכרה? אתה רציני או לא רציני? כן, היוקר יאמיר. אז שלחו אותם, הם הבובות, הם המריונטות. אתם יודעים מה זה מריונטות? שמושכים בחוטים. כן, אז הם העלו מחירים. אני לא אגיד שזה לא כואב, אני לא אגיד שזה לא קשה. אני מכיר יהודי שבקושי יש לו בבית לחם לאכול. אבל מה? אבל אם זה המסלול להבאת המשיח, אז הם, מישהו צריך לעשות את זה. אנחנו מאמינים או לא מאמינים? אז מה זה? באנשים, ומקללים, ומה זה? לא מכובד. את מי אתה מקלל? יש לך אמונה או אין לך אמונה? תאמין שזה מת בורא עולם. מה זה קשור? זה לא קשור. אז זה חלק בדיוק מהמסלול, שיתנו לערבים, והיוקר יאמיר. ובעזרת השם, משיח יגיע. כל הסימנים שהמשיח בדרך. אז מה, לעמוד פה ולקלל, ולקלל, מה ייתן לך ומה יוסיף לך? מתי הוא יגיע? שאלה מצוינת. אנחנו מאמינים באמונה שלמה. היום כבודו אמר בתפילת שחרית, מצפים לישוע. אמרת או לא אמרת? יפה, אז מה כבודו קלנפדי אומר, מאמין, מתי הוא יבוא, הוא הלוואי ונדע. אנחנו לא יודעים מתי הוא יגיע המשיח, ומי שיודע הוא צריך אשפוז, מי שיגיד לך שהוא יודע, אף אחד לא יודע, זה בורא עולם, ואנחנו מרכבים, מצפים, ואדם שהוא לא מאמין, לא יקום בר מינן לתחיית המתים. אדם שלא מאמין בביאת המשיח, אצלי במבשרת היה פעם, זה היה השביעי של פסח, דיברתי איתם על אמונה, בציפייה, על המשיח, להאמין. כל הבוגרים אומרים, סיפרו לנו את זה כבר 80 שנה, ואנחנו לא, אסור, אסור. זה קשה, צריך להאמין שהוא יגיע. כשהילדים שלי חיכו לשלג, הנה שלג, הנה לא שלג, יורד, לא יורד. אמרתי להם, אלוואי, וככה היינו מחכים למשיח. הנה ירד שלג, לא ירד שלג. אז יהיה עוד הפעם, בכל אופן, אבל זה ציפייה לצפות למשיח. אם היינו מצפים, מבטיח לכם, הוא היה בא. אנחנו טוב לנו, אנחנו זה, ומקללים טעו, מקללים. שימו לב לסימנים שהגמרא אומרת, דבר לדבר, דבר סימן לסימן, שאנחנו בזמן, ממש, ממש בזמן דורו של משיח. אין, אין, הכל. אני יודע שהיו, אנחנו צריכים לקוות ולצפות. שאלה ראשונה שאדם נשאל לעתיד לבוא, וכולנו נהיה אחרי 120 בבית דין של מעלה, כולם, כולם, אף אחד לא נשאר פה. ציפית לישוע? איזה בושה. אדם יגיד, ציפית לישוע, אדון דוד, אדון אברהם, ציפית לישוע או לא? מה אתה עושה? איזה בושה על השאלה הראשונה, וכתוב בספרים שאדם מגיע לבית דין של מעלה, כל קרובי המשפחה שלו, כל החברים שלו, כולם נעמדים שם לשמוע את המשפט. כולם מסתכלים, איזה בושה, איזה כלמה. אומרים לו, תראה מה עשית, מראים לו בתלת ממד, תלת ממד. עכשיו שם אתה לא יכול לשקר, להגיד ציפיתי לישוע, מה נראה לך, ומה שכרה? שם זה עולם האמת, אמת, אמת חביבי, עולם של אור. אני מכיר אנשים, אחד מהם היה סבא של אשתי, עליו השלום, יהודי אשכנזי,
וניצול שואה, הוא היה עם הפרטיזנים, הוא ברח מסלובקיה, ובקיצור, הייתה לו חליפה חדשה, חדשה עם הטיקט, למידה שלו, לא תגיד, הוא קנה בזול באיזה 100 שקל, אמר זה למשיח, כבר היא מכפלת, מוכנה, אמר המשיח יבוא, זה למשיח, אתם לא מאמינים. אמונה אבסולוטית, אמונה אמיתית, בורא עולם יביא את המשיח. איזה אנשי אמונה עבדו, חבל, חבל, חבל. כן, מה אומר? כן, אל תגיד שמות. לדבר לשון הרע נגד מי? מי שמדבר נגד התורה, נו, נו, מה זה קשור אלינו? טוב, חברים, התכנסנו לדבר על קשרות, די, חלס. מה זה קשור לנושא שלנו? דגים שנה מעוברת, אני רוצה להגיד, שימו לב, יש מזל גדי אחד. סרטן אחד, שור אחד, פתאום דגים שניים. למה? תאומים, זה לא בעלי חיים. אני מדבר בעלי חיים מבחינת שסימנים שלה יהיו 12 מזלות. אפשר להגיד תאומים. תאומים תלה זה אחד, תאומים תלה יכולה, בסדר. מה פשט? אז אומרים כי שנה מעוברת, זה שתי הדרים, אז יש כמה דגים, חברים. כדי להיות בשמחה בחג הזה, אתה לא יכול להיות לבד. ביחד, דגים, ביחד, ביחד. אם אנחנו נאהב אחד את השני, אם אנחנו נחזק אחד את השני, יש שמחה אמיתית. אבל אם כל אחד, איש לבדו ישכון, כל אחד, הוא יש לי את המשפחה שלי, אני לא מעניין אותי. דלת מול, דלת ממול. תתעניין, תראה, אולי צריך עזרה, הוא חולה, כל המשפחה שם חולים, תדפוק, תרים טלפון, תשאל, אכפת עוד מהזולת. זה צריך. משנכנס אדר מרבים בשמחה, ללא הנושא שלנו ממש בחצי מילה, איך אפשר להרבות בשמחה? תגיד לבן אדם, תהיה שמח, יא חביבי, איך אני אהיה שמח? כל כך הרבה בעיות, לא עלינו, שלא נדע, אבל כולם עם בעיות. תשובה היא אחת, כשאתה יודע להודות על הקיים, להודות על מה שיש לי, אתה תהיה בשמחה. אמרנו את זה היום בתפילה בשחרית. מזמור לתודה, ריבונו שלום, תודה, תודה על מה שאתה נותן לי. הריעו להשם כל הארץ, עבדו את השם, בשמחה. איך בשמחה? כי אתה יודע להודות. אתה יודע להודות, לא רק להתלונן בפרצוף תשעה באב, לא, להודות. אתה תהיה בשמחה. ורק ביחד. יאללה חברים. דגים בכשרות רגילה, דגים בכשרות רבנות. שאלה ראשונה, איזה דברים יש לשים לב שאנחנו קונים דגים? שאלה שנייה, מה עושים כאשר אני לא רואה את הקסקסים? בתורה מופיע שני סימני טהרה בדגים, שזה סנפיר, זה המשוטים, שיש את זה גם לדגים טמאים, הקרישים. וקסקסת, קסקסת, קסקסים, יש אך ורק לדגים טהורים. באו חכמים והוסיפו עוד סימני טהרה. מה הם? דג טהור יש לו שדרה, כמו המושט, דניס, יש להם שדרה, עצמות. דג טמא אין לו שדרה, הוא כמו נחש. זה סימן ראשון. סימן שני, הדג הטהור, הראש שלו לא שפיץ. הראש שלו הוא כמו של המושטים, כאלה עגול כזה, מרובע. יפה, רגע. אבל, וגם הזנב שלו לא סימטרי, לא ישר. זה סימני טהרה של דגים טהורים. תבואו ותגידו לי, אנחנו מכירים דגים טהורים שהראש שלהם שפיץ. זה לא אומר כלום. אנחנו צריכים קסקסים. אז למה חכמים הוסיפו את הסימנים האלה של ראש, של זנב? אומר הרמה, אם מצאנו דג שהמוכר כבר אומר ניקיתי את האור, ניקיתי את הקסקסים,
ואני רואה שהראש שלו הגלגל, אני רואה שהזנב שלו לא סימטרי, אז אפשר להקל. הסימנים האלה מקילים איפה שהמוכר אומר שהוא ניקה, מרן השולחן ערוך אומר לא. אם לא ראית קסקסים, אתה לא יכול. לכן, לשאלתנו, האם אפשר לקנות דגים בכשרות רבנות רגילה? זאת אומרת, בחנות שיש לו תעודת רבנות, חנות ללא תעודת כשרות דגים בשום אופן לא. העיד לי, מוכר דגים שעכשיו היה השיבה שלו הסתיימה, עליו השלום, רחמים, דגים בשוק מחנה יהודה, נשמתו עדן, נפטר שבוע שעבר, הייתי בלוויה, הוא אמר לי כמה פעמים שהגיעה אליו סחורה, הדגים היום לא בתוך מים, משרד הבריאות מביאים את זה בכזה קלקר מצונן, וכמה פעמים היה שם דגים שחורים לא טהורים. פשוט לא שמו לב לזה, במשלוח. חייבים, הוא היה ירא שמיים, אתה לא יכול לקנות דגים, אלא אם כן המוכר ירא שמיים, גם זה אני מעדיף שלא. רק בדגים שיש, רק בחנות שיש כשרות. אתם לא יכולים בחנות שאין כשרות בכלל. אני סיפרתי לכם, לא יודע, סיפרתי, באבו גוש יש אחד שמוכר דגים, ואנשים היו עושים הזמנות טלפוניות, אבל יש לו שם גם מוכר שרימפסים, מוכר גם דגים טמאים, חיות טמאות, אתה לא יכול לקנות אם אין כשרות. למה? באותו סכין שהוא חותך את הדג לנקות, הוא חותך את הבעלי חיים הטמאים. לכן בשום אופן לא. מה הם? רעילים? לא יודע, לא נכנס לזה. וגם אם זה לא רעיל, התורה אוסרת, אנחנו יודעים שהתורה רוצה רק בטובתנו. התורה כותבת את זה בשבילנו. הרבה פעמים, מה התורה אוסרת עלינו? כן, זה בשבילנו. כי אנחנו בנים של הקדוש ברוך הוא, והוא יודע שזה לא טוב עבורנו. כל המאכלות הטמאים, המאכלות אסורים, זה דברים שהם גורמים לבן אדם הרס בגוף, הרס בנפש. ולכן אנחנו לא... עכשיו, אם אני נכנס לחנות דגים, אין לו בדץ, יש לו רבנות מעיקר הדין, ואני קונה דג מצונן, שלם, כמו המושט וכדומה, אני רואה כמובן את הקסקסים, רק דבר אחד, אפשר, ההלכה היא שאפשר, לנקות את הדג בצורה טובה, על האור מבחוץ, בפנים, בראש, בזימים, לנקות טוב עם זרם של מים ואפשר להשתמש. תבואו ותגידו לי, אולי יש טפילים, אולי מסקיס, בתוך הבשר של הדג, אין איזה חותמת נקי מטפילים, לא צריך חותמת. נכון שיש אחד בשם הרב רווח שעושה על זה, שחייבים וזה וזה וזה, דעת הרבה פוסקים שלא צריך, לא צריך להחמיר. ברגע שקניתי דג, ניקיתי אותו בצורה טובה, גם רבנות אני יכול להשתמש, אין בעיה. גם אם מי שניקה את הדג הוא גוי, אבל עומד שם בעל הבית עליו ורואה איך הוא מנקה ושוטף, אתה רוצה להחמיר, בבית תשטוף שוב פעם. עכשיו, בדגים שאתה קונה ללא אור, ללא אור, אם החנות היא כשרה, אז אין לי בעיה, אני לא צריך אור. למה? כי כל מה שנכנס לחנות נכנס כשר, זה בסדר. אבל אם אני בחנות לא כשרה ודג ללא אור, מי אמר לך שזה דג טהור? איך אתה יכול לדעת? ולכן בשום אופן, בפרט אדם שקונה דג טחון, דג טחון, מזמין דג טחון, הלו, מה קיבלת בשקית? איזה טחון? מה טחנו לך? כמח טחון טחנת, מה שמו לך בפנים? אתה לא יודע, ולכן בשום אופן, אז אני חוזר. בסדר גמור. אם אתה מגיע לחנות של הדגים ואתה רואה איך תוכנים ואתה רואה שעושים, זה בסדר גמור. אבל כל הבעיה באשר כאשר זה לא ככה, אתה לא יכול, לא יכול. ודאי, אני מדבר על חנות עם תעודת כשרות. איזה דגים טמאים? תעודת כשרות, זה אני יכול לסמוך. זה, אוקיי, זה מה שיש לנו לומר על הדגים. אני אומר שוב, גם אם אדם קונה תולעים שהם לא חותמת שנבדק מתולעי הניסקיס, להלכה אין בזה בעיה. טונה בקופסאות, דיברנו על זה שיעור שלם במוסיוף. ההלכה היא לקנות בקשרות טובה, כי יש לנו שם גם נושא של בישולי גויים, גם נושא שמי אמר שקיבלת טונה כשרה, ולכן
לקנות בקשרות טובה. יש כל מיני כאלה קשרות שעדיף לא לסמוך. כמה שאלות שנשאלנו ונגיד אותן בקצרה. יהודי התקשר מכלא ניצן. הוא אומר שיש לו סיר והוא לא יודע מה בישלו בו. הוא אומר שייתכן מאוד שבישלו בו גם בשר וגם חלב. איך הוא יכול לעשות הכשרה? שם בתאי הכלא, לא עלינו שלא נדע, לא נותנים להם להדליק אש ממש. הדבר היחיד שמתירים להם זה פלטה, כמו פלטה של שבת. אז הוא שאל, האם הוא יכול לשים את הסיר על גבי הפלטה, עד שהמים יהיו רותחים, ואז לעשות הגעלה לסיר. התשובה היא כן. מרן השולחן ערוך פוסק, הגעלה לא צריך דווקא שיהיה אש למטה, ולא צריך שיהיה עלי בועות. ברגע שזה חם, חום יד סולדת, מרן בתפנון א', זה מספיק. ולכן, אם זה חם בחום יד סולדת, שאל אותי האם צריך שזה יגלוש, כדי שיגלוש וינקה את הסיר מבחוץ, לא חובה, והוא פוחד שהפלטה תיארס, ולכן לא חובה ואפשר. למה אתה יודע סולדת? אם יגלו את זה ב-90 מעלות, אז איך אתה יודע סולדת? מועיל. ודאי שמועיל, כי הסיר הוא לא בן יומו, אין לך בעיה. נכון, אז מועילה הגעלה. ודאי שמועילה הגעלה. בשביל זה מרן כתב את הלכות הגעלת כלים, הנבלות וטרפות. בני ישראל יצאו מצווה מלחמה עם מדיין, עם כלים, עם שלל. אומר להם משה רבנו, כל אשר באש תעבירו באש, במים במים. היה נבלות וטרפות במדיין. בכל זאת, מועילה הכשרה. בדיקת הדשים אדומות, אנחנו משרים במים ולראות שלא צפים חרקים. 8-10 דקות מספיק. דבש בקשרות רגילה, אין בעיה, לא צריך בדץ לדבש. בדבש מורידים את זה על ידי חום מהכברות. כדאי מקום ששומר שבת, לא צריך בדץ, אבל שיהיה קשרות, שלא עשו את רדיית הדבש בשבת. ועוד דבר, יד מרדכי זה בסדר, ועוד דבר, שזה עבר סינון. סיפר לי יהודי שקנה, קרוב משפחה, קנה דבש ללא קשרות. הוא שאל, תגיד לי, אתה עובד בשבת? איזה שאלה, לא רוצה לומר, זה כסיל. למה כסיל? את מי אתה שואל? אדם שמחלל בשבת? מחלל שבת לא נאמן. ולכן, הוא שאל האם, אוקיי, הוא קנה משם דבש. פתח את הדבש, מה מצא בפנים? על הדבש מבחוץ, בראש שהוא פותח את הפקק, מצא שם דבורה שלמה. פשוט אמרתי לו, זה לא דבש שאתם מכירים, זה דבש גולמי, אמיתי. הדבש לא עבר סינון. לא עובר סינון. ואז מה אם הוא לא עובר סינון? יש שם ידיים, רגליים של הדבש. לכן לקנות בקשרות, אבל לא, לא חובה לקנות, לא חובה לקנות בדץ. ערק, ערק, קשרות של הערק, ערק לא צריכה, ערק, איילות אין שום בעיה. ערק בטעמים חייב קשרות. ערק הרגיל, גם רבנות, חתם סופר, ערק איילות, אין בעיה, כן. שיהיה כשרות, אבל לא חייב בדת. פירות, מישהו שואל שהעוזרת הביאה מאוזבקיסטן פירות יבשים. האם הוא יכול להשתמש בהם או לא? פירות מיובשים שהם כמו אגוזים ובוטנים וכאלה, אין לי בעיה. כל הבעיה, גם בתמרים אין לי בעיה. הבעיה היא בכמו מישמיש מיובש וכאלה, חובה שיהיה קשות. אז שוטפים את זה לפניכם. מישהו שאל, הוא מורח על... מה? יש לנו לתוך פיזה של בעל החיים תמיים. בסדר, אז הוא שוטף לפניכם, אין לי בעיה. כן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מישהו אומר לי שאשתו הכינה עוגה, התקשר בערב שבת, אשתו הכינה עוגה והיא מרחה על גבי התבנית אפייה, היא לא יודעת מה היא מרחה, האם מרגרינה זה נקרא מחמאה או חמאה. יש חמאה חלבי ויש מחמאה פרווה. זה גם דומה בצבע קצת. היא לא יודעת מה היא מרחה. מה הדין של העוגה? חלבי או לא חלבי? אה? הפתעה.
אה? בתחתית. בתחתית בלבד. זה לא פרווה? פרווה. פרווה, למה? אה? למה? אני אמרתי לו מה שרציתם לומר פה. אני אמרתי לו שאת החלק למטה, איפה שהתחתית, אולי שהוריד, כי הרי הוא לא ירבב בעוגה חלבי. רק למטה בתחתית שלא ידבק כמו שמן. זה לא בטוח, זה ספק. זה לא בשר בחלב, והוא אוכל את העוגה נניח אחרי החמים, נניח. אבל לכתחילה שייתן לזה דין חלבי הכי טוב. חברים, שאלה שחוזרת על עצמה כל הזמן ובערב שבת. מה השאלה? ערב שבת, אני אתן לכם פעם את הטלפון שלי לפני שבת. כבוד הרב, הנה הגענו פה לחמי באפולה, נו מה הבעיה? הוא קנה בשר, והוא לא דתי, והוא אומר שהוא קנה את זה בכל מיני רשתות, בסופר, בויקטורי, בכל אלה. מה אני עושה? אני לא יודע אם זה חלק, אם זה קשר. קשר מן הסתם קשר, אבל אם זה חלק או לא, אם זה לא חלק, אסור לנו לאכול את זה. מה הקשר? האם אפשר לאכול? הוא שואל, שבת עכשיו, הוא יכול לאכול, הוא הגיע שם. אמרתי לו, למה אתם לא מתארגנים לפני השבת? להתארגן לפני שבת זה אומר שאתם פשוט מאוד דואגים או להביא אוכל איתכם, או אתם, חברים, או שהם מביאים את האוכל, או שהם עוזרים בקניית המוצרים, ולא באים בשער אפשר. זה כמו אנשים שנוסעים למלון, בחוץ לארץ, כבוד הרב, אנחנו במלון, או אפילו גם באלת, אנחנו פה, מה אפשר, מה אי אפשר, יא חביבי, את כל זה היית עושה שאתה לפני שנסעת, פתאום עכשיו שמה, ומה, פותח את ידיך. לא, לא כולם קמצנים, לא, לא, חס שלום. הוצאות שבת, אנשים לא מבינים, אנשים לא מבינים את זה. תקשיב, הוצאות שבת חוזרות, כתוב מפורש בגמרא, תוציא שבת לכבוד השבת, והאמינו בי ותאמינו, אם אתם מאמינים שזה חוזר זה יחזור. אם אחד לא מאמין לא יחזור, והוא מחפש לחסוך, וכל שבת הוא הולך להתארח, אחד כזה לא, אחד כזה זה, אבל אחד שמעניק את השבת ומאמין שהשבת תחזיר לו, ובאמת במה שאין לו הוא הולך ומוציא לכבוד שבת, השבת תחזיר לו כפל כפליים, כפל כפליים. אני סיפרתי לכם, סיפרתי את זה במוסאיוב לפני הרבה זמן, שהייתי בישיבת חברון בגבעת מרדכי. אתם יודעים מה זה, שהיה שם איזה בעל בית ספרדי, היה מגיע מדי פעם לישיבה, מכילה תפרן כזה, קולבויניק, אתם יודעים מה זה קולבויניק? הוא עושה הכל, צבע, תמיד היה נראה עם צבע ובגדי עבודה, מכילה גם סוג של תפרן. הוא בא ואומר לי, תשמע, פנחסי, אני רוצה שתבוא לערב שבת. יפה מאוד מצידו, אבל מה אני אבוא אליו? זה לא נעים לי, וזה וזה. גם לא יודע, נראה שאין לו. אמרתי לו, תקשיב, אני אבוא עם חבר. לבד, לא נעים לי, אשתו, הילדים, אני אבוא עם חבר. מה לי תבוא עם חבר? ערב שבת, הגענו לשם, עיניי ראו ולא זר. איזה שולחן. איזה, מה זה חי סלטים? כמה סוגי דגים. ובשרים. אני אומר לו, מה? במילים אחרות, אני זכינו בלוטו או משהו כזה, לא זוכר. הוא אומר לי, כבוד השבת. הוא אומר לי, תקשיב, אני שומר כסף כל השבת, אני עובד, כמה זה, נותן לאשתי, לשבת, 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 בשבת, הכל, הכל, הכל. חברים, יצאנו מהישיבה, התחתנו ברוך השם. כעבור, אני לא זוכר כמה שנים, אני לא רוצה סתם לומר. אני הולך בתלפיות, בתלפיות שמה, עוצר לידי רכב, בלי הנהרה. פותח את החלון, את מי אני רואה? ידידנו, שהזמין אותי. מיודענו, אני אומר לו, בלי הנהרה, ברוך השם, איזה יופי, מה שלומך? אומר לי, אתה זוכר את השבת? אתה זוכר את השבת? השבת לא נשארת חיה. היא לא נשארת חיה.
ואז קיצו אומר שתבח שמו היה לו סייעתא דשמיא, קנה משהו, עשה בלה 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 בלה, זה כבוד השבת. ועל אחד שאומר אני אלך לזה, יחסוך פה, יחסוך שם, ידליק את התנור על אחד ואת המנורה על אפס, על חצי, אחד כזה, אבו כמונה, חבל על הזמן. חבל על הזמן. צריך כבוד שבת, אבל אם אתה מאמין, תכבד את השבת, השבת תחזיר לך. חברים, בואו נתקדם. לגבי אותו אחד, אני אומר שוב, אתם הולכים להתארח, תבררו לפני כן מה קונים, מה לא קונים. התקשר יהודי מצרפת, קנה קמח, יום שישי זה היה קמח, והוא לא יודע אם זה איסור חדש או לא. האם יש בזה איסור חדש? חברים, קמח בחוץ לארץ, בצרפת, בכל המקומות הללו, זה עכשיו זה איסור חדש. אבל היות ולא בטוח, ואין שם תאריך, בדיעבד התארתי לו, אומרים לו, אין לו לחם לשבת, אין לו מה לעשות שבת, איך יעשה המוציא? בדיעבד הרמה הביא ספק ספקה, ואולי זה לא חדש, ואולי גם אם זה חדש, אולי זה ישריש בקרקע לפני ט"ז, לא משנה, בדיעבד איתרנו לו את זה, אבל צריך להיזהר, אדם שטס לחוץ לארץ, מצוי שם איסור חדש. א', יש מי שלומד בדעת מרן שזה דאורייתא, אבל יש הרבה פוסקים שמקילים בחול, הרבה פוסקים מקילים בחול, הבח ועוד הרבה, אני אומר, בגלל שמרן החמיר, אנחנו מחמירים לכתחילה, אבל בספק אפשר להקל. יהודי מארגנטינה, בונוס איירס, שלח מייל, הוא שואל, האם הכלים נאסרו? אנחנו יודעים שגוי מבשל, מה הדין של הכלי? נאסר, למה הכלי נאסר? כנס, קונסים אותך, גוי בישל, גם אם הוא בישל אוכל כשר. גם אם הוא בישל אוכל כשר, אם גוי מבשל, הכלי נאסר. מה הדין אם יהודי הדליק וגוי הניח, שזה בשולי גויים לספרדים, האם גם נאסר או לא? מה? יפה מאוד. אז זה אמרתי לו. מישהו שואל לגבי הדגים שדיברנו, כנראה שהוא צופה בנו, סכין שחתכו בו דג טמא. ואחר כך חותכים אותו, כמובן קר, דג טהור. איפה הבעיה? שוטפים ומבשלים. הרבה פעמים יש שמנונית על דג, מי שיודע קצת, יש שמנונית על הסכין. וברגע שהוא לא שטף ומרח את השמנונית על הדג הטהור, זאת הבעיה. נכון, אם שוטפים בצורה טובה, אין לכם אמין. איך בארצות הברית, באירופה, מה אתם חושבים? שהם באים לחנות דגים? מה? יש גם דגים טמאים. אתם נמצאים פה בארץ זבת חלב ודבש. יושבים, עוסקים בתורה, הכל כשר. שם בגולה הם נאבקים, לא יודע, נכון? שעבורו לפה, אבל נעזוב את זה. בכל אופן, שם מותר, אבל לבקש מה... זה שמוכר את הדגים, לשטוף את הסכין לפני שהוא מנקה. או אם הוא קנה כבר דג, לקחת את הדג ולשטוף אותו בצורה טובה. אז אני חוזר, הכלי לא נאסר. אם יהודי הדליק, ויש מי שאומר שהבית הוא של יהודי, יש ספקה שהבאנו בספר, אין בעיה. אוקיי. שחיטת לובביץ', בזה אני מסיים, שחיטת לובביץ' של חבד, אני אגיד לכם את האמת, עוד לא, כשאני אומר לא ביררתי, אני יכול להתקשר אליהם, יגידו לי חלק בית יוסף, וזה מה שהם אומרים. צריך מישהו מבפנים שיבוא ויגיד לנו שאכן הם מקפידים לדעת הספרדים. כן. אז דיברנו על זה, כבודו גם כן, הזכרנו שלפחות ההדלקה תהיה על ידי בעל הבית. כן, ההדלקה תהיה על ידי בעל הבית. לחמם אין בעיה. חמם אין בזה בשולי גויים. בשבילה אין לי בעיה, אבל אם זה בכלים שלך, לא. לעשות לה כלים משלה לאותה עוזרת. כן. כן. והיא לוקחת מהנר נשמה, אפשר להקל. אפשר להקל, נכון. אם קשה לו לקום, אפשר להקל. מוריי ורבותיי, אנחנו השבת קוראים על פרשת תרומה. פרשה שנראה לי הקהילה הפרסית אוהבת את זה, לא? כן, הפרשה תרומה
אנחנו קוראים על הקמת המשכן. הגמרא אומרת, רבי אלעזר, איפה נמצא ארון הברית? ארון הברית קודש הקודשים, איפה נמצא ארון? מחלוקת בגמרא. רבי אליעזר אומר, גלה לבבל. רבי יהודה בן לקיש אומר, במקומו נגנז. הארון נגנז במקומו. חכמים אומרים, ארון בלשכת דיר העצים היה, היה גנוז. דיר עצים? דיר עצים? מה כתוב פה? אומרת הגמרא, בפינה צפונית מזרחית של עזרת נשים, שם יחסנו עצים לאש המערכה. וכהנים שהיו פסולים לעבודה, היו בוררים את העצים להוציא את המטולאים. אני לא מבין. ארון, קודש הקודשים, אם נגיד שגלה לבבל מובן, נגנז במקומו, אבל למה בלשכת העצים? מה השייכות בין ארון ללשכת העצים? בקיצור נמרץ, הגמרא מספרת שגזרה המלכות גזרה לישראל שלא יביאו עצים למערכה. שלא יביאו ביקורים, שלא יבואו ביקורים לירושלים. הושיבו שומרים על הדרכים, האנשים הקשרים וירי חץ שבאותו הדור מה היו עושים? היו לוקחים גזרי עצים, עושים מהם סולמות ושמים עליהם וכאילו, ומזה היו עושים. מורי ורבותיי, אומר לנו המהרש"א יסוד, ברגע שעושים מצוות במסירות נפש, את זה הקדוש ברוך הוא אוהב. אתם יודעים איפה הארון נמצא? המקום הכי קדוש, איפה שיש מסירות נפש. תרומה, הקדוש ברוך הוא לא צריך את הכסף. לי הכסף ולי הזהב, נאום השם. הוא לא צריך את הכסף שלהם. הוא רצה לראות מסירות. אדם שיש לו כסף, שימו לב, יש כאלה טיפוסים, אתה בא לדבר איתו על כסף, הוא נלחץ, מה אתה רוצה? הוא חושב שאתה בא לגנוב ממנו, שומרים על הכסף. זה טבע של בן אדם. יש יותר גרועים, יש פחות, אבל זה הטבע. תשאל אותו, כמה כסף יש לך? יותר הוא לא ידבר איתך. למה? מה קרה? הוא בטוח שהכסף זה מעשה ידי אדם, מעשה ידיו, עצביהם כסף וזהב. כל העצבים מגיע מהכסף וזהב. אדם בטוח שהכסף שלו, הוא לא מבין שבורא עולם. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מבקש שיתנו תרומה. אני יודע שזה קשה להם. למה זה קשה להם? כי יש פה חסרון כיס. אומר הקדוש ברוך הוא, פייס אותם, תדבר איתם בניחותה. למה בניחותה? שיתנו. אתה ריבונו של עולם הבאת להם את כל הכסף, אני צריך לדבר איתם בניחותה? תראו לעצמכם שאתה אבא, הבאת לילד שלך 1,000,000 שקל. אתה אומר לו, נשמה טובה, תביא לי 10,000. מה? וצריך פייס אותו שייתן 10,000? תן, אתה קיבלת כל כך הרבה. אומר הקדוש ברוך הוא, לא, תפייס אותם ואז תבקש תרומה. למה? כי אדם קשה לו להוציא כסף. אדם קשה לו, הוא בטוח שזה הביטחון שלו, לא יודע איך להסביר. ויותר מזה, אדם שצריך לפייס אותו, אומר ריבונו של עולם, אני רוצה שזה יהיה בעדינות, שאני רוצה שיהיה מסירות נפש, כן, זה קשה. שימו לב, היסוד, הקדוש ברוך הוא לא מחפש. שימו לב, שני בני אדם, באים לתפילה, אחד הגיע, יש לו כאבי ראש, לא מרגיש טוב, סוחב את הרגליים ובא לבית הכנסת. השני מרגיש מצוין ובא לבית הכנסת. ברור שהקדוש ברוך הוא מחפש איפה שקשה לך. איפה שקל לך זה לא חוכמה, זה לא חוכמה. לצום שובבים יש כאלה שקל להם, בקלות הם צמים. זה הקדוש ברוך הוא לא מחפש. אבל כשיש בעיה של שמירת העיניים, עוברת אישה ואתה סוגר את העיניים, זה יותר חשוב אם זה קשה לך מלצום שובבים, מלעשות גלגולי שלג. גלגולי שלג חזק וברוך, אבל אם הוא בבית מתנהג כמו פרא אדם, ורק משהו מדברים איתו הוא כולו מתלקח, זה לא שווה כלום. זה לא שווה. למה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה לראות מה שקשה לך, אתה מתגבר. אומר הקדוש ברוך הוא, תבקש מהם תרומה, לא שאני צריך את זה, ואני הבאתי להם את הכל. אני רוצה שיהיה להם מסירות. שיהיה להם מסירות נפש, כן, שנתנו, השתתפנו, עשינו. ואת כל זה הם קיבלו, ועוד צריך לפייס אותם על זה. הארון נמצא איפה שיש מסירות נפש. איפה הלוחות הברית, איפה ניתנו? איפה ניתנו?
מה בסיני? מה זה בסיני? מה זה המקום הזה, הר סיני? הר המוריה. הר? מקום נמוך. אבל מה היה שם? כדת מי? כדת יצחק. למה? למה? פשוט מאוד, מסירות נפש. הקדוש ברוך הוא מחפש את המסירות. יכול להיות אדם שהוא, אתם יודעים, פעם בהר סיני, ואיפה זה היה? איפה הקדה הייתה? זרקו ברוך. שימו לב, שימו לב. אני רוצה רגע להסביר. בנו את בית המקדש, בית המקדש נבנה על הר המוריה. למה על הר המוריה? למה לא על הר סיני? מסירות נפש. דווקא שמה, איפה שקשה, יש אדם שבא ואומר, לא, אני, קשה לי. איפה שקשה לך, זה הקדוש ברוך הוא רוצה. זה נקרא מסירות. רבותיי, אני רוצה לומר מילה אחת. אנחנו כבר מדברים על, בטח דיברו איתכם, אבל אני מדבר גם לצופים. בית המדרש פה, של היזדים, אני נמצא כבר להנערה, ברוך השם, הזכות שלי כארבע שנים לפחות. היה השם ישמור אותו, ישלח לו רפואה שלמה, גבאי פה אליהו, והשם ישמור, ישלח רפואה שלמה לבנימין. הם התקשרו אליי לפני כארבע שנים, ואמרו לי, תבוא. אני אומר לכם, בתחילה היינו ללא, אולי הייתי מעביר את השיעורים רק בכל הלשון, דרך הטלפון, מה שעד היום אנחנו עושים, וברוך השם, הגבאים שמו לעצמם את הנושא הזה של היוטיוב, של הפרסום, שירו אנשים. ואני אומר לכם, אני הקטן. אני, קודם כל, מי שקצת עוקב אחרי השיעורים, השיעורים כבר, אני לא צריך, השיעורים מושתתים על שאלות שאנשים שואלים. אנשים שואלים רק השבוע, ואמרתי לכם את השאלות, אחד מצרפת, אחד מבונוס איירס בארגנטינה הם גם רואים, וברוך השם פה בארץ מהצפון ועד הדרום. זה הרבה בזכות השיעורי תורה של המקום הזה. אני חושב שאם כולנו, וגם אני בכללם, נרים יד ונתרום למקום, אם אפשר בהוראת קבע, אז אני יודע שזה הכי טוב להנהלה. או חברים, בואו נעשה את הדבר הזה. יש את הוראת קבע, שבית הכנסת מבקש כדי להחזיק, אני יודע שהם נותנים, והנה גם אני כאן, לעיני המצלמה אני עושה את זה, ואני בלי נדר איתן 52 כל חודש, שככה למשך שנה לפחות, באמת שהמקום הזה זה החזקת תורה, אנחנו מדברים על משכן, מדברים על תרומה, זה המצווה הכי גדולה, זה דבר, האדם שמחזיק תורה, אין לך מצווה גדולה מזה, יששכר וזבולון, יששכר וזבולון, סמך זבולון וצאתך, ואחר כך יששכר בו עליך. הוא הקדים את זבולון ליששכר. למה? זבולון היה מחזיק תורה. זה לא דבר פשוט. בדיוק השבוע, סוף שבוע שעבר, נפטר לעולמו יהודי מהקסטל, מבשרת ציון, ללא ילדים. ללא ילדים, לא עלינו אשתו נפטרה לפני שנתיים, שלוש, ו... יש לו בית גדול, יש לו בית, שם זה סוג כמו וילה, זה לא בניין של קומות. ופעם יצא לי לדבר איתו, אמרתי לו, אדם משכיל, אדם תלמיד חכם, סוג של... הוא, וכל כך הצדעתי לו, תרם את כל הזה שלו, לאן? למקום של תורה. אתם מכירים, אבל לא משנה, כולל של תורה, מקום של החזקת תורה, תרם, הקדיש את הכל, כולל כל הכספים. הכל לתורה. אחד כזה... יש לו שם ושארית, יש לו שם ושארית, יכול להיות אחד שישיר ילדים ואין לו כלום, אין לו שם ושארית, זה דבר עצום. החזקת תורה, אם זה אדם עולה לבית דין של מעלה עם קבלות, זה הקבלות האמיתיות. אני חושב שאם בעזרת השם כולנו ניתן יד למקום הקדוש הזה, להחזיק תורה, זכות התורה תגן בעדנו. התורה גונה גונה ואצולה אצולה, התורה מגנת על הבן אדם, יהי רצון שנשמע ונתבשר בשורות טובות, יהיה לכולנו חודש טוב, אורך ימים.